מי הדמות הזאת? תגיד לי מה... ניקולס. יפה, לפי מה אתה מזהה את ניקולס? הלוואה בריבית. עיניים. איזה צבע? שחור. יפה מאוד. זקן צהוב. איזה זקן? צרפתי. שמה זה אומר זקן צרפתי? זה רק לא על כל הפנים. יפה מאוד. לעומת הדמות הזאת? ריצ'ארד. יפה, שלפי מה אתה מזהה את ריצ'ארד? משקפיים צהובות. אוקיי, מה עוד? עיניים שחורות. לא שחורות? עיניים... איפה? עיניים כחולות. כן, כחולות. נכון. ומה, איזה עוד משהו מאוד מרכזי יש בריצ'ארד? הוא קרח. נכון, אז אין לו שיער למעלה, וחוץ מזה? הזקן הלבן על כל הפרצוף. יפה מאוד. זאת טרייסי? יפה מאוד. זאת קלר. יפה מאוד. ו... מי זאת? לינדה. יפה, ומה שונה בלינדה? הגוון של השיער. נכון, שמה הוא? שקט. נכון, הצהוב חלש, זאת לינדה. אוקיי. עוד דמות? רגע, סליחה. אוקיי. איאן. יפה, מה אנחנו שומעים באיאן? מה אתה שומע באיאן? לא, שיער לבן. נכון. על כל הראש או רק על חלק? על כל הראש. יפה.